שלום, אני סטלה איזמיילוב, קוסמטיקאית פארה-רפואית, בעלת קליניקה סטלה ביוטי ברחובות. כשהייתי גר במוסקבה הייתי גם מאפרת, הייתי מאפרת מקצועית, הייתי מאפרת של גם קלות, אירועים, והייתי עובדת במקום שבלב מוסקבה, שהיו כל הסלבים, כל המפורסמים, כל הכוכבים, גם הוליווד היו באים לשם, אז הייתי מאפרת אותם, גם בטלוויזיה. ואז הם היו אומרים לי, איזה יופי את מאפרת ויש לך ידיים שאם היית קוסמטיקאית, בטוח היית מצליחה גם כן. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אז שעליתי לארץ, החלטתי שאני הולכת על הקוסמטולוגיה. יש לי היום קליניקה שכבר עובדת כבר 15 שנה, ונכון לעכשיו יש לי גם את החנות אונליין, אז מאוד מאוד חשוב, גם בגיל הצעיר, מגיל 26 אנחנו מתחילים להזדקן. עד גיל 26. יש לנו חלוקת התאים כל 28 יום, אחרי גיל 26 זה הולך ויורד. אז פה יש לנו את הטיפולי פנים. היום יש הרבה טכנולוגיות עם מכשור מתקדם.